בדרך כלל ההלכה היא שבערב שבת לא מתענים. לשבת אנחנו צריכים להגיע רגועים ונינוחים, ולא מתוך צער או רעב. אבל יום שישי הקרוב הוא יום צום, 10 בטבת, שבו החל המצור על ירושלים שהוביל לבסוף לחורבן בית המקדש. איך בפועל נראה יום צום שבו גם מתכוננים לשבת קודש? בכל יום ישנה עדיפות להתפלל מנחה דווקא סמוך על השקיעה, אבל ביום צום עדיפות הרבה יותר גדולה. היא מאפשרת לנו לברך ברכת כהנים. גם ביום צום שחל בערב שבת, כך עדיף לעשות. כדאי לקבוע את התפילה באזור השעה 4, לסיים אותה בערך ב-4:35, ובכך להספיק לקבל שבת כ-5 דקות לפני השקיעה. במקביל, האישה בבית תדליק נרות, אבל אין בכך שום מניעה. אמנם מנהג יפה שהבעל יכין את הנרות לפני שהוא יוצא לבית הכנסת, אבל אין חובה שיהיה נוכח ממש בזמן ההדלקה. כמו כן, הוא יכול להמשיך תפילה של חול למרות שהאישה בבית הדליקה נרות וקיבלה את השבת. למרות החשיבות של ברכת כהנים, אם משום מה לא מצליחים לארגן מניין ב-4, אפשר להתחיל להתפלל מנחה בערך כבר מהשעה 12:20 בצהריים בלי ברכת כהנים. בכל אופן, בתפילת מנחה של ערב שבת לא עוברים תחנון, גם לא ביום צום. ולמרות שביום צום רגילים לומר אבינו מלכנו, בערב שבת לא אומרים. אומנם חלק מהספרדים כן אומרים אבינו מלכנו, אך משמיטים את המשפטים שמכילים וידוי על חטא. כל יום צום מסתיים בצאת הכוכבים, הצום הזה באזור השעה 5 בערב. אבל השבת כבר נכנסה, הן הגברים והן הנשים אסורים לאכול ולשתות עד הקידוש. בנוסף, על הגברים מתפלל תפילת ערבית. לכן, למרות החשיבות הגדולה של הריקודים והשירים בקבלת שבת, ושל הדרשה ודברי התורה, בשבת זו יש לקצר בכך, ולהתחיל את תפילת ערבית מיד ב-5 צאת הכוכבים, כדי שלא להכביד על הציבור. אם לאישה ולבני הבית קשה להמתין עד שאבי המשפחה יחזור מהתפילה, הם יכולים מיד בצאת הכוכבים לקדש על כוס יין, ולאחר מכן לאכול כזית, עוגה או שאר מיני מזונות. שירת שלום עליכם ואשת חי לפני הקידוש, היא מנהג יפה, שחבל לוותר עליו ולשנות אותו גם בשבת זו. אמנם, אם מגיעים הביתה ורואים שיש לחץ מיוחד, אפשר לדחות את השירה לאחר ברכת המוציא ואכילת הלחם. צום 10 בטבת הוא הצום היחיד שיכול לצאת ביום שישי, ולפי כללי הלוח שלנו הוא לא יכול לצאת בשבת. אמנם, יש שיטה סוברת שאם הייתה קיימת אפשרות כזאת, היינו צמים את הצום הזה גם בשבת. למרות שתשעה באב יום חורבן עצמו, אם הוא יוצא בשבת, התענית נדחית ביום ראשון. הסיבה לכך היא שב-10 בטבת נאמר בעצם היום הזה, ובכך הצום הזה מושווה לצום יום הכיפורים שאותו צמים גם בשבת. אבל מה הסיבה לכך? למה דווקא את הצום הזה יש אפשרות אולי לצום גם בשבת? כנראה שיש בכך סוד גדול ויסוד חשוב. אמנם תשעה באב הוא יום החורבן, יום השבר הגדול, אבל כשבאים לתקן, עדיף להתמקד לאו דווקא בכיבוי השריפות, אלא בתיקון הדבר, בתיקון החורבן מהשורש, מהיסוד. 10 בטבת מזמין אותנו ליום של תיקון, ליום של פתיחה של דף חדש מהשורש שלנו ושל כל העולם כולו.